פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת פנחס, עוסקת הפרשה בתחילתה בשכר ששילם הקדוש ברוך הוא לפנחס על המעשה שהוא עשה בהריגתו של זמרי בן סלו, כפי שקראנו בשבת שעברה בסוף פרשת בלק. השבת גם שבת מברכים חודש אב, אהבה עלינו לטובה. והגמרא במסכת תענית בדף כ"ט אומרת, אמר רב יהודה בריידר רב שמואל בר שילת משמי דרבי, כשם שמשנכנס אב ממעטים בשמחה, כך משנכנס אדר מרבים בשמחה. היות והשנה פרשת פנחס היא הראשונה שקוראים בימי בין המצרים, אנחנו ננסה בעזרת השם לחבר את הפרשה לימי בין המצרים וננסה לקשר אותה בסייעתא דשמיא. אבל קודם כל בוא נעמוד על נקודה אחת בפרשה. הפרשה שלנו נפתחת בשכר שקיבל פנחס על המעשה הנפלא שהוא עשה, כפי שהתורה מביאה בפרשת בלק. לוקח פנחס רומח והורג את זמרי בן סלו וכוספי בצור, ותעצר המגפה מעל ישראל והיו המתים במגפה 24,000. דיברנו כבר בשבוע שעבר שחוץ מאותם 24,000 מתו עוד, מחלוקת בין רש"י לבין הרמב"ן, אבל על פי רש"י מתו עוד 176,000 איש כתוצאה מהחטא של הזנות בשיטים וכתוצאה מהחטא של העבודה זרה של בעל פאור. והקדוש ברוך הוא משלם לפנחס על המעשה הנפלא שהוא עשה. אומרת התורה, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל וקנו את קינתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקינתי, לכן אמור הנני נותן לו את בריתי שלום, והייתה לו ולזרעו אחריו ברית כהונת עולם, תחת אשר קינא לאלוקיו ויכפר על בני ישראל. מכאן ואילך התורה עוברת מנושא לנושא, כאשר כל נושא מקושר לזה שלפניו. אנחנו נמצא כאן הרבה נושאים שעוברים מאחד לשני, אבל כל אחד קשור לזה שלפניו. אחרי השכר שקיבל פנחס, וידבר השם אל משה, צרור את המדיינים והקיטם אותם. למה? כי צוררים הם לכם, ונכליהם אשר נכלו לכם על דבר פאור, ועל דבר כוסבי בת נשיא מדיין אחותם, עמוקה ביום המגפה, על דבר פאור. אז מיד הקדוש ברוך הוא מצווה מה שעשו לנו המדיינים, שהחטיאו את עם ישראל, ולכן מביאה התורה את הציווי להכות את המדיינים, לצרור אותם. מיד לאחר מכן מצווה הקדוש ברוך הוא את משה רבינו ואת אלעזר הכהן לספור את עם ישראל, שאו את ראש כל הדעת בני ישראל מבין 20 שנה ומעלה לבית אבותם כל יוצא צבא. למה מונים אותם? כותב רש"י, משל לרועה שנכנסו זאבים לתוך עדרו והרגו בהם, והוא מונה אותם לידם מניין הנותרות. היות ונכנסו זאבים לתוך העדר, אם נכנסו זאבים לתוך העדר לטרוף, הרועה רוצה לדעת כמה חסרו בעקבות הזאבים האלה שנכנסו בתוך העדר, אז הוא מונה אותם. כך כביכול הקדוש ברוך הוא, היות ונכנסו הזאבים, הכוונה לחטא הזה שהיה בבעל פאור בבשיטים, מתו מעם ישראל כל כך הרבה אנשים, אז הקדוש ברוך הוא מצווה למנות את עם ישראל. דבר אחר, כשיעשו ישראל ממצרים נמסרו למשה במדיין, עכשיו שקרב למות יחזיר צונו ומניין. בתחילת פרשת במדבר מצווה התורה למנות את בני ישראל, וידבר השם אל משה במדבר סיני באוהל מועד באחד לחודש השני בשנה השנית לצאתם מארץ מצרים, שאו את ראש כל הדעת בני ישראל. הקדוש ברוך הוא מצווה למנות אותם, היות הקדוש ברוך הוא מונה אותם כאן. משה רבינו קיבל את העם במספר, בשעה שמשה רבינו עומד להסתלק מן העולם, כי זה כבר אחרי, עוסקים לקראת המינוי של יהושע בן נון, אז הקדוש ברוך הוא שוב ממנה, מצווה לספור אותם. הוא קיבל אותם במניין ומחזיר אותם במניין. אלה הדברים שכתובים כאן במניין הנוסף של עם ישראל. גם החומש הזה נקרא בשם חומש הפקודים,
על שם פעמיים שמנו את עם ישראל, פעם אחת בפרשת במדבר והפעם השנייה בפרשת פנחס. מיד לאחר המניין של בני ישראל מופיע המספר הכולל של בני ישראל, אלה פקודי בני ישראל, 600,000 ואלף 730, קצת פחות מהמניין שמופיע בפרשת במדבר. צריך לקחת בחשבון שמתו 200,000 בחטא של השיטים, צריך לקחת בחשבון שבעדת קורח מתו כמעט 15,000. אז בקיזוז המספרים האלה יש לנו כמעט את אותו מספר שהיה בתחילת 40 שנה ובסוף 40 שנה. מיד לאחר שהקדוש ברוך הוא, משה רבינו, מונה את עם ישראל, ויש לנו את המניין של עם ישראל, כל אחד ואחד, כל שבט ושבט כמה הוא מונה, וידבר השם אל משה לאמור, לאלה תחלק הארץ בנחלה במספר שמות, לרב תרבה נחלתו ולמעט תמיד נחלתו. היות ועכשיו אנחנו יודעים כמה כל שבט מונה, וחלוקת הארץ נעשתה על פי החלק של הגודל של אותו שבט, לפי הגודל של השבט כך חילקו, אומרת התורה, לרב תרבה נחלתו ולמעט תמיד נחלתו. אם ככה, עכשיו אחרי שמנו את עם ישראל, יש בדיוק את המספר המדוקדק, כמה מונה כל שבט ושבט. אחרי שאנחנו יודעים כמה מונה כל שבט ושבט, מצווה הקדוש ברוך הוא לחלק את הארץ לפי גודל השבטים. הנושא הבא, לאחר שהקדוש ברוך הוא מחלק את הארץ, מצווה לחלק את הארץ לפי הגודל, באות בנות צלופחד וטובות את החלק שלהם בארץ. אם הקדוש ברוך הוא מצווה לחלק את הארץ, אז יש להם דרישה. מה הדרישה שלהם? אנחנו גם רוצים חלק בארץ. אבא שלנו מת, לא השאיר בנים זכרים, השאיר רק את הבנות, ולכן הם מבקשים, למה נגרש הם אבינו מתוך משפחתו? כי אין לו בן, תנה לנו אחוזה בתוך אחי אבינו. משה רבינו לא יודע מה לעשות, הוא שואל את הקדוש ברוך הוא, ויאמר השם אל משה לאמור, כן בנות צלופחד דוברות, נתון תיתן להם אחוזת נחלה בתוך אחי אביהם. אז הקדוש ברוך הוא אומר, בנות צלופחד צודקות, תיתן להם את הנחלה. אז הנושא מובן, היות ועם ישראל שומע שמקבלים את החלוקה בארץ ישראל לפי גודל השבט, עכשיו באות בנות צלופחד ומבקשות גם הם חלק. פתאום משה רבינו שומע כאן דבר חדש, נתון תיתן את הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה תיתן להם אחוזת נחלה. אם משה רבינו שומע שהוא נותן, פירוש הדבר שאני עומד להיכנס לארץ ישראל, זאת אומרת שבטלה הגזרה שאני לא אכנס לארץ ישראל, בשורה למשה רבינו. משה רבינו שומע את הבשורה הזאת, הוא בטוח, הנה, בוטלה בגזרה, אני יכול להיכנס. והקדוש ברוך הוא מיד אחרי זה אומר לו, ויאמר השם אל משה, עלה אל הר העברים הזה, וראה את הארץ אשר נתתי לבני ישראל, וראית אותה ונאספת אל עמך גם אתה, כאשר נאסף אהרון אחיך. אתה לא תזכה להיכנס לארץ ישראל, אתה רק תזכה לראות אותה, לא מעבר לזה. למה? כי מה שכתוב כאן, כאשר מריתם פי במדבר צין במריבת העדה, להקדישני במים לעיניהם, הם מריבת קדש מדבר צין. משה רבינו שומע שהוא עתיד לחלק את הארץ, הוא היה בטוח שהוא נכנס, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, אתה לא נכנס לארץ ישראל, אתה רק תראה את הארץ, לא יותר מזה. השלב הבא, משה רבינו שומע שהוא לא נכנס לארץ ישראל, מבקש משה רבינו, וידבר משה אל השם למור, יפקוד השם אלוקי הרוחות לכל בשר, איש על העדה. אשר יצא לפניהם, אשר יבוא לפניהם, ואשר יוציאם, ואשר יביאם, ולא תהיה עדת השם כצון אשר אין להם רואה. משה רבינו אומר, הגיע הזמן לתבוע את צרכי. כך מביא כאן רש"י. למה? כיוון ששמע משה, שאמר לו המקום, תן נחלת צלופחד לבנותיו, אמר, הגיע השעה שאתבע צרכי, שירשו בניי את גדולתי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא כך עלתה במחשבה לפניי, כדאי הוא יהושע ליטול שכר שימושו שלא מש מתוך האוהל. זהו שנאמר, אמר שלמה, נוצר תאנה יאכל פריה. בעצם משה רבינו שמע שבנות צלופחד מבקשות, אז אומר, הגיע הזמן שגם אני אבקש. והקדוש ברוך הוא אומר, אמנם אתה בטוח שהבנים שלך ראויים לרשת, אבל מי שירש אותך זה יהיה יהושע בנו. בעצם זה לא פעם ראשונה שמשה רבינו שומע את זה, אבל פעם ראשונה שהוא שומע את זה מפי הגבורה באופן ישיר. הוא כבר שמע את זה, אומרים חז"ל, בשעה שאלדד ומידד התנבאו במחנה ואמרו משה מת ויהושע מכניס, שם הוא שמע את זה פעם ראשונה, אבל כאן הוא שומע את זה מפי הגבורה. והקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו לסמוך את ידיו עליו, ומשה רבינו סומך את ידיו עליו, ויצווהו כאשר דיבר השם ביד משה. עד כאן הפסוקים פחות או יותר בסדר רץ של האירועים אחד אחרי השני על פי הסדר שהם הראו. כאן בסוף הפרשה, בפרק כ"ח ואילך, מופיעים 70 פסוקים שהתורה עוסקת בקורבנות שעם ישראל מביא במהלך השנה, הן קורבן תמיד של שחר במן ארבעים,
אין קורבן של שבת, ראש חודש וכל המועדים כולם בסדר רץ, החל מיום יום קורבן תמיד וקלה בקורבן של שמיני עצרת, זה אחרון המועדים בשנה. הסדר, כל הקורבנות מופעים פה אחד אחרי השני. כל אחד שואל את עצמו, מה נכנס פה פרשת הקורבנות? פרשת הקורבנות צריכה להיות בחומש ויקרא. מה זה קשור פה? פתאום באמצע במדבר, לקראת סוף החומש, פתאום מביאים לך קורבנות. זה לא חומש הקורבנות. זה צריך להיות בחומש תורת כהנים, בחומש ויקרא, שם מופיעים הקורבנות. השאלה יותר קשה, קורבן התמיד כבר מופיע בפרשת תצווה, כבר צוותה על זה התורה. אז למה התורה חוזרת על זה עוד פעם? אז רש"י אומר תירוץ בשם המדרש, היות ומשה רבינו אמר שהקדוש ברוך הוא שימנה מישהו אחר, שעם ישראל יישאר כצון אשר אין להם רואה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, עד שאתה מצווני על בניי שלדאוג שהם שיהיה להם מנהיג, צווה את בניי עליי, תצווה את עם ישראל שישמרו את מה שאני אומר להם. משל לבת מלך, מביא רש"י, שהלכה למות, אז היא אמרה לבעל שלה שישמור על הילדים, שידאג לילדים, אמר עד שאת מצווה שאני אשמור על הילדים, תצווי את הילדים שישמעו למה שאני אומר. זהו שנאמר, צו את בני ישראל, עד שאתה מצווה אותי שאני אדאג לעם ישראל, תצווה את עם ישראל שידאג לי. ככה רש"י מביא דברי מדרש. אבל נשאלת השאלה, מה זה העניין הזה של הקורבן הזה? מה זה הקורבנות שדווקא כאן מופיע סוף בפרשת במדבר? רש"י אומר תירוץ, אף על פי שכבר נאמר בפרשת תצווה, אומר רש"י, בפרשת תצווה נאמר עזרה לימי מילואים, וכאן העזרה היא לדורות. מה שנאמר פרשת תמיד בפרשת תצווה זה רק לימי המילואים. כאן הציווי הוא לדורות, צו את בני ישראל, הכוונה היא לדורות עולם. זה ההבדל בין מה שנאמר בפרשת תצווה לבין מה שנאמר כאן בפרשת השבוע. הרמב"ן חולק עליו ואומר הרמב"ן, לא יכול להיות, הרי שם גם נאמר בפרשת תצווה כתוב עולה תמיד לדורותיכם. אם כתוב שם עולה תמיד לדורותיכם, אז זה לדורות, אז מה פתאום התורה חוזרת ומדברת על עניין קורבן התמיד שוב פעם כאן? שאלתו של הרמב"ן, והרמב"ן מוביל תירוט כמה וכמה יישובים לעניין, ואומר הרמב"ן שבמדבר לא הקריבו מוספים, ובמדבר גם לא הקריבו נסחים, וכאן הקדוש ברוך הוא ציווה שיביאו גם עם מוספים וגם עם נסחים, דברים שלא היה במדבר. עד יש תוספת למה שנאמר בפרשת תצווה, ולכן התורה חוזרת פעם נוספת על קורבן התמיד. האור החיים יש לו תירוץ אחד, מי שירצה יעיין שם בפנים, אני רק רוצה לעמוד על תירוצו של רבנו בחיי, כאן בפרשה, ורבנו בחיי מדבר לאור, הוא לא מביא את המדרש, אבל המדרש בפרשת השבוע, בילקוט שמעוני, או תשע"ו, שואל המדרש, ומפני מה אומרה ושונה? למה התורה חוזרת על זה, אחרי שזה נאמר בפרשת תצווה, למה התורה חוזרת פעם נוספת? רבי יהודה אומר, לפי שהיו ישראל אומרים, לשעבר היו המסעות נוהגים והתמידים נוהגים, פסקו המסעות, פסקו התמידים. עם ישראל אמר שכל קורבן התמיד קשור למסעות. כל זמן שיש מסעות, יש קורבן תמיד. פסקו המסעות, אין יותר קורבנות. בא הקדוש ברוך הוא להגיד, לא. אמר להם הקדוש ברוך הוא למשה, לך אמור לישראל, שיהיו נוהגים בתמידים, יהיו נוהגים בקורבן תמיד, לא רק בשעה שהם נמצאים במדבר, אלא קורבן תמיד נוהג כל הזמן. זה קורבן התמיד שנוהג בכל עת ובכל שעה. נשאלת השאלה, למה חשבו עם ישראל שברגע שפסקו התמידים, פסקו גם הקורבנות? בא כאן רבנו בחיי ואומר דבר נפלא ביותר. אני לא נכנס לכל הסוגיה, מי שרוצה ללמוד את הסוגיה, יפתח גמרא במסכת חגיגה בדף ו, שם הגמרא דנה לגבי הפסוק עולת, כתוב בתורה, עולת תמיד העשויה בהר סיני. השאלה איזה קורבן הקריבו בהר סיני? האם בהר סיני הקריבו קורבן ראייה, או קורבן שהקריבו בהר סיני היה קורבן תמיד? מחלוקת. שיטת רבי עקיבא, שהקורבן שהקריבו בהר סיני היה קורבן תמיד. וזה קורבן עולת תמיד העשויה בהר סיני, עולת התמיד שהקריבו אותה פעם ראשונה בהר סיני ומאז לא פסקה. שואלת שם הגמרא, איך אתה יכול להגיד שעולת תמיד הקריבו אותה אז ומאז לא פסקה? והנביא עמוס אומר בפרק ה', הזבחים ומנחה הגשתם לי במדבר 40 שנה בית ישראל, האם הבאתם לי במדבר, שואל הקדוש ברוך הוא, זבחים ומנחה? פירוש הדבר שעם ישראל לא הביא זבחים ומנחה. למה עם ישראל לא הביא זבחים ומנחה? כי הגמרא במסכת יבמות אומרת שעם ישראל היה נזוף במדבר,
הראיה שלא היה להם רוח צפונית, אומרת הגמרא במסכת יבמות. למה הם היו נזופים? אומרת הגמרא, על פי רש"י, בגלל שהם חטאו בעגל, על פי תוספות, בגלל חטא המרגלים. אם עם ישראל היה נזוף, אז גם עם ישראל לא הביא קורבן תמיד. אם ככה, זה אומר הנביא עמוס, העולה, הבאתם לי, הם הבאתם לי את הקורבנות, כך שואל הנביא עמוס, הזבחים ומנחה הגשתם לי? יוצא שעם ישראל לא הקריב, אז איך יכול להיות עולה תמיד העשויה בהר סיני, שאומר רבי עקיבא שמי אותה עולה שהקריבו בהר סיני לא פסקה העולה? אומר רבי עקיבא, הכוונה למי? שבט לוי. שבט לוי לא הפסיק להביא קורבן תמיד, מי עולה תמיד העשויה בהר סיני ועד הכניסה לארץ ישראל. למה דווקא שבט לוי? כיוון ששבט לוי לא היה נסוף, הוא לא היה לא בחטא העגל ולא בחטא המרגלים, בשני החטאים האלה הוא לא היה. ואם אמרנו שעם ישראל היה נזוף, למה? בגלל חטא המרגלים, על פי תוספות ועל פי רש"י, בגלל חטא העגל, ושבט לוי אין לזה קשר. אם אין לזה קשר, אז הם לא היו נזופים. אם הם לא היו נזופים, אז הם הביאו קורבן תמיד. אם הם הביאו קורבן תמיד, זה היה קורבן פרטי שלהם, מהכסף של שבט לוי. אז הם הביאו את הקורבן. אז זה מה שכתוב, עולה תמיד העשויה בהר סיני, הכוונה לשבט לוי. הם הביאו את זה מאז, מאז הם המשיכו, כי הם לא היו נזופים, וזה הפשטו. הנביא, מה שהנביא עמוס מדבר, הוא מדבר על כלל ישראל. כלל ישראל כולו לא הביא את הקורבן. אם ככה אומר רבינו בחייא, לאור דברי הגמרא, זה מה שהתורה באה לצוות. עד עכשיו מי הביא קורבן תמיד? הביאו רק שבט לוי. אם רק שבט לוי הביא, באה התורה ומצווה אותנו, צו את בני ישראל, כאן הציווי הוא לכל ישראל. עד עכשיו עם ישראל הביאו עולה תמיד העשויה בהר סיני, זה רק שבט לוי הביא. מכאן ואילך הקדוש ברוך הוא מצווה לכל כלל ישראל. עד כאן ביאורו של רבינו בחייא, והדברים נפלאים. אני רוצה להיכנס לנושא נוסף, והנושא הזה מופיע בספר אוזניים לתורה. בביאור אוזניים לתורה של הרב סורוצקין, הוא שואל למה נסמכה פרשת קורבנות למינויו של יהושע. אם אמרנו שכל הפרשה כולה הולך בסדר רץ, נושא אחר נושא, מה נכנס פה קורבנות, קורבן התמיד, אחרי המינוי של יהושע? אומר הספר אוזניים לתורה תירוץ נפלא ביותר. היות ומשה רבינו שאל את הקדוש ברוך הוא שאלה, סליחה, לא משה, אברהם אבינו. אברהם אבינו בברית בין הבתרים שאל את הקדוש ברוך הוא שאלה, במה עדה כי ירשנה? איך אני עדה שאני ארש את ארץ ישראל? מה התשובה שהקדוש ברוך הוא אמר לו? חלי עגלה משולשת, עז משולשת, עיל משולש ותור וגוזל. מה זה התשובה הזאת? אברהם אבינו שאל, במה עדה כי ירשנה? אז מה אתה אומר לו תשובה? חלי עגלה משולשת, עז משולשת? אומר רש"י במקום, אמר לו הקדוש ברוך הוא, בזכות קורבנות ירשו את הארץ. ירושת הארץ באה בזכות הקורבנות. הווה אומר, שלקבל נחלה בארץ ישראל, לנחול את ארץ ישראל, איך נוחלים נחלה? יש רק דרך אחת, בזכות הקורבנות. אומרת הגמרא בתענית דף חבזין עמוד ב', אמר רב יעקב ברכה, אמר רב אסי, אלמלא מעמדות לא נתקיימו שמיים וארץ, שנאמר, ויאמר השם אלוקים, במה עדה כי ירשנה? אברהם אבינו שאל את הקדוש ברוך הוא, איך אני ארש את הארץ? אמר אברהם, ריבונו של עולם, שמא ישראל חוטאים לפניך, אתה עושה להם כדור המבול או כדור הפלגה? אם עם ישראל יחטאו, תעשה להם כמו למבול ולפלגה? אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, לאו. אמר לפניו, הודיעני במה ירשנה, תודיע לי. אמר לו, קחה לי עגלה משולשת ועיל משולש. אמר לו אברהם אבינו, תנח בזמן שבית המקדש קיים. אם בית המקדש לא קיים, איך עם ישראל יירש את הארץ? אמר לו הקדוש ברוך הוא, כבר תיקנתי להם סדר קורבנות. בזמן שאין בית המקדש, יקראו לפניי, ואני מעלה עליהם כאילו יקריבום לפניי, ואני מוכל להם אבונותיהם. יוצא שאמירת פרשת הקורבנות, קריאת הקורבנות, נחשב הבטחה של הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, שזה נחשב כאילו מקריבים את הקורבנות. אם אלה פני הדברים, אומר האוזניים לתורה יסוד נפלא. אם הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו שהזכות לרשת את ארץ ישראל באה בזכות הקורבנות, והקדוש ברוך הוא אומר כאן להטיל גורלות כדי לנחול את הארץ, אם ככה אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אתה רוצה שמישהו ינהיג, מי נבחר להנהיג? יהושע בן נון. אתה רוצה להגיד ליהושע בן נון איך הוא יירש את הארץ? אתה רוצה לדעת איך יהושע יירש? קורבנות. כמו שכבר אמרתי לאברהם אבינו בברית בין הבתרים שבזכות הקורבנות הוא יירש את הארץ, אותו דבר תגיד ליהושע בן נון, שיקפיד על הקרבת הקורבנות. אם הוא יקריב על הקרבת הקורבנות, אז הוא יירש את הארץ. אלה דברי האוזניים לתורה. הוא מסביר מדוע נסמכה פרשת הקורבנות לפרשת מינויו של יהושע. ממשיך האוזניים לתורה בשלב נוסף, והשלב הנוסף הזה נוכל להשתמש בו בסייעתא דשמיא גם בהמשך.
בגמרא במסכת מגילה בדף ג' עוסקת הגמרא, כאשר מלאך הגיע ליהושע, והכוונה למלאך מיכאל, וחרבו שלופה בידו, ואמר לו המלאך, אמש ביטלתם קורבן של בן ארבעים, והיום ביטלתם תורה. שואל אותו המלאך, על מה באת? אומר לו יהושע, אומר המלאך, אתה באתי, על ביטול תורה. שם בנביא מוזכר פסוק, שאל אותו יהושע, הלנו אתה אם לצרנו? מה פירוש הדבר, הלנו אתה אם לצרנו? אומר תוספות, הלנו אתה, האם באת על ביטול תורה שעליה נאמר המילה לנו, שנאמר תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, או שבאת על ביטול קורבן התמיד, שקורבן התמיד מגן עלינו מפני האויבים שלנו שנקראים בשם צרנו? שאל יהושע בן נון, על מה באת? באת על ביטול תורה שנאמר לנו, תורה ציווה לנו, או באת על עניין ביטול קורבן התמיד שמגן עלינו מפני האויבים? יוצא שקורבן תמיד מגן על עם ישראל מפני האויבים. אם ככה, אומר האוזניים לתורה, תבין טוב מאוד, אם יהושע בן נון הולך להילחם כנגד למד א' המלאכים שנמצאים בארץ ישראל, הוא צריך הגנה. מה הגנה שתגן עליהם? ההגנה שתגן עליהם זה קורבן תמיד. למה? כי זה מה שכתוב כאן. אמר המלאך, עלינו אתה אם לצרנו. האם באת בגלל תורה, ביטול תורה שנקרא לנו, או באת בגלל ביטול תמיד שנאמר צרנו? יוצא שקורבן התמיד מגן עלינו מפני מה? קורבן התמיד מגן עלינו מפני האויבים שלנו. אם כך, אנחנו יכולים להבין טוב. אם יהושע בן נון הולך להילחם עם למד א' המלאכים, מה יגן עלינו מפני מלחמת המלאכים? קורבן התמיד. קורבן התמיד מגן עלינו מפני צרינו. עד כאן דבריו של האוזניים לתורה. ולסימוכין, נביא לזה גמרא נוספת, בו בקם, דפי בית עמוד בית. סויטה, דף במתת, אומרת הגמרא. נקריא את הגמרא בפנים. תנו רבונון, כשצרו בית חשמונאי זה על זה, היה הורקנוס מבפנים ואריסטובלוס מבחוץ. וכל יום היו משלשים להם בקופה דינרים, והיו מעלים להם תמידים. היה שם זקן אחד, שהיה מכיר בחוכמה יוונית, אמר להם, כל זמן שישראל עוסקים בעבודה, אינם נמסרים בידכם. אמר אותו חכם יהודי, אדם הוא לא חכם יהודי, היה יהודי שהכיר בחוכמה יוונית, אמר ליוונים, תדעו לכם, שכל זמן שהישראל מקריבים קורבן תמיד, לא תוכלו לעשות להם כלום. למה הם מוגנים? קורבן תמיד מגן עליהם מפני האויבים. אתם רוצים לנצח את האויבים, יש רק דרך אחת. תבטלו את קורבן התמיד. למחרת, אומרים חז"ל, הורידו את הקופה, ובמקום להעלות תמידים, שמו להם שם חזיר. אומרים חז"ל, נעד ציפורניו בחומה ונזדעזעה ארץ ישראל 400 פרסה על 400 פרסה. מה אמר אותו חכם? הוא גילה להם את הסוד. מה מגן על עם ישראל מפני האויבים? קורבן תמיד. קורבן התמיד, קודמן שישראל עוסקים בעבודה, לא ימסרו בידכם. יוצא שקורבן תמיד הוא מגן מפני האויבים. אם כך, נפלא ביותר מה שאומר אוזניים לתורה. היות ויהושע הולך להילחם על כיבוש הארץ, הוא הולך להילחם, מה יגן עליו מפני הכיבוש? מה יגן מפני האויבים? קורבן התמיד, הוא יגן. לכן בא הקדוש ברוך הוא בציווה צו את בני ישראל, את קורבני להחמיא לישי, מה הוא מצווה קורבן תמיד? למה? אם אתה הולך להילחם, מה יגן עליך קורבנות? אז בבקשה, פותח הקדוש ברוך הוא בקורבן תמיד, שקורבן תמיד מגן עלינו, הלנו אתה אם לצרנו. זה פירוש אחד. פירוש השני, מה שכתוב בגמורה במסכת בו בקמה, שהעניין של קורבן התמיד מגן עלינו מפני האויבים. אני רוצה רק להוסיף עוד נקודה אחת נפלאה, שעומד עליה בר מוישה מאוז'רוב בספר יהושע. סתם כתוספת לדברים, לתת צבע ונופך לדברים. הוא אומר שהמלאך בא, שואל אותו, אומר לו המלאך ליהושע, אמש ביטלתם תמיד של בן ארבעים, והיום ביטלתם תלמוד תורה. שואל אותו, על מה באת? מה זאת אומרת, על מה באת? אם הוא היה בעל תמיד של בן ארבעים, הוא היה מגיע אתמול. אומר לו, אמש ביטלתם, אתמול ביטלתם, היום ביטלתם תורה. שואל אותו, על מה באת? אומר, מה זאת אומרת, על מה באת? אם הוא הגיע היום ולא הגיע אתמול, אז על מה באת? ודאי שעל ביטול תורה. כי אם היה לו בעיה בזה שלא הקריבו תמיד, הוא היה בא אתמול. מה אומר לו? אמש, והיום. אז מה הולך כאן? שאלה נוספת הוא שואל, למה מיכאל הגיע? כתוב ברש"י שמיכאל הגיע, הוא עמד עם הסכין האחר. למה דווקא מיכאל הגיע? אומר רבי מוישה מאוז'רוב, תירוץ נפלא ביותר, שימו לב. הוא מביא גמרא במסכת מנחות, בדף קי עמוד א', העמוד האחרון במסכת מנחות, אומרת הגמרא, שבשעה שבשמיים המלאך מיכאל מקריב בכל יום
קורבנות. כך כתוב בגמרא. אומרת הגמרא, נקרא את הדברים בפנים, אומר רב גידלו אומר רב, זה מזבח בנוי ומיכאל השר הגדול עומד ומקריב עליו קורבן. מה הוא מקריב שמה? מביא תוספות. דעה אחת שהוא מקריב כבשים של אש, דעה שנייה אומר תוספות נשמותיהם של צדיקים. וזהו שאנחנו מתפללים כל יום בתפילה, ואישי ישראל ותפילתם באהבה תקבל ברצון. איזה אישי ישראל? אומר תוספות, זה הקורבנות האלה שהמיכאל השר הגדול מקריב. אומר אבר מוישה מאוז'רוב יסוד נפלא ביותר. הוא אומר, תשמע, כתוב שם מה הראיה של הגמרא שמיכאל מקריב קורבן, שנאמר פסוק שמופיע בספר דברי הימים, לעולם זאת על ישראל. מה זה לעולם זאת על ישראל? אומר אבר מוישה, זאת התורה, שנאמר וזאת התורה אשר שם משה. לעולם זאת על ישראל. פירוש הדבר, שעם ישראל יש לו שני אפשרויות, או להקריב קורבן, ואם אין אפשרות להקריב קורבן, כי אין בית המקדש, אז מה מגן? אומרת הגמרא במסכת תענית, מה מגן? אמר הקדוש ברוך הוא, כבר התקנתי להם סדר. מה הסדר שהקדוש ברוך הוא התקין? אם אין קורבנות, ישו נשלמה פרים שפתנו, תגיד, תלמד, כל העוסק בתורת חטאת כאילו הקריב חטאת, כל העוסק בתורת עולה כאילו הקריב עולה, כל העוסק בתורת תמיד כאילו הקריב תמיד. אז יש לך שתי אפשרויות, או שאתה תביא קורבן, או שתביא קורבן, ואם אין לך אפשרות להביא קורבן, אז מה תביא? אם אין לך אפשרות להביא קורבן, לפחות תעסוק בתורה שהיא במקום קורבן. בא המלאך מיכאל ואומר ליהושע בן נון, דע לך שהכוח שלי להקריב קורבנות למעלה, בא רק מהכוח של עם ישראל, שנאמר, לעולם זאת על ישראל, בזכות התורה, שעם ישראל לומד למטה, שנאמר, וזאת התורה, זה נותן לי את הכוח להקריב קורבנות למעלה. ברגע שעם ישראל לא לומד תורה, גם למעלה לא מוקרבים קורבנות. אם ככה אומר רבי מוישה מאוז'רוב, לכן הוא הגיע עם חרב. למה הוא בא עם חרב? הוא אומר, עם זה אני הולך לשחוט. אני הולך לשחוט, אתמול לא נתתם לי לשחוט. למה? כי אתם למטה לא הקרבתם תמיד של בין הארבעים. חשבתי שאם לא הקרבתם תלמיד שבין הארבעים, מה תעשו? במקום זה תלמדו תורה, שכל העוסק בתורה תמיד כאילו הקריב תמיד. אז חיכיתי אולי תלמדו תורה, וזה ייתן לי את הכוח להקריב למעלה קורבן. אתם מה אתם עשיתם? לא קורבן ולא תורה. אז ביטלתם גם את הקורבן שלי למעלה. הגיע מיכאל ואומר, עכשיו ביטלתם גם את הקורבן שלי, גם אני לא הקרבתי למעלה. למה אני לא הקרבתי למעלה? כי אתם למטה לא הקרבתם לא קורבן תמיד ולא עסקתם בתורת התמיד, אז ביטלתם ממני את קורבן התמיד שאני מקריב למעלה. אלה דבריו הנפלאים של אבר מוישה מאוז'רוב. אני רוצה להיכנס לעוד נושא. ביום ראשון השבוע התעננו תענית של 17 בתמוז. זה היה נדחה כי 17 בתמוז חל בשבת, והתעננו את התענית של 17 בתמוז ביות ח' בתמוז. ידוע לכולם שעיצומו של החודש הוא הקובע ולא עיצומו של יום, ועניין התענית נקבע היות וביום הזה החודש הזה הוא הצום של חודש הרביעי, וישנו תענית נוספת של הצום החמישי, זה הצום של תשעה באב. מי שלא יכול להתענות בתשעה באב מתענה בעשירי באב, כמו השנה יהיה תשעה באב יחול בשבת, בעזרת השם השנה נקווה שלא נצטרך לצום כי יבוא משיח, אבל אם לא אז התענית נדחית, כי בעצם רצו גם לקבוע את התענית בעשירי, כיוון שעיקרו של בית המקדש נשרף בעשירי. אלה פני הדברים. הגמרא משנה במסכת תענית, אומרת המשנה, חמישה דברים אירעו את אבותינו בשבעה עשר בתמוז, וחמישה דברים אירעו בתשעה באב. בשבעה עשר בתמוז נשתברו הלוחות, ובטל התמיד, והובקעה העיר, ושרף הפוסטמוס את התורה, והוא עמד והעמיד צלם בהיכל. אלה שחמישה דברים שאירו בשבעה עשר בתמוז. כל מי שקורא את הדברים האלה מיד תמה. דבר ראשון, נשתברו הלוחות. נשתברו הלוחות זה תוצאה. למה אתה הולך להשתברו הלוחות? תגיד, בשבעה עשר בתמוז נעשה העגל. כתוצאה מהעגל השתברו הלוחות. מה אתה אומר להשתברו הלוחות? תגיד, בשבעה עשר בתמוז נעשה העגל. שברון הלוחות זה תוצאה מחטא העגל. תזכיר שעשו העגל. תגיד, עשו עגל ונשתברו הלוחות. את העגל הוא לא מזכיר בכלל. את מה הוא מזכיר? נשתברו הלוחות. למה אתה עוקף את העגל ועובר לנשתברו הלוחות? זה מה שהוא מזכיר. הוא בוטל התמיד. מה זה בוטל התמיד? בוטל התמיד, בוטל הכל, לא רק התמיד. לא היה תמידים, לא היה מוספים, שום קורבן לא נעשה. ברגע שבוטל התמיד, בוטל הכל.
אז נכון שהתמיד הוא ההתחלה של הבוקר, ואם בוטל התמיד בוטל הכל. אז למה אתה משתמש רק כבוטל התמיד? תכתוב, בוטלו הקורבנות. תכתוב מילה אחת. למה אתה מזכיר בוטל התמיד? תגיד, אין יותר קורבנות. האשכנזים, יש להם פיוט, שאומרים אותו ב-17 בתמוז. בפיוט הזה, אני לא אקרא את כולו, כי זה פיוט ארוך, אני רק רוצה להשתמש בסופם של שלושה בתים בפיוט הזה. הפיוט הזה מדבר על מה שאירע ב-17 בתמוז. הולך הפיוט כך, ונוטל מחתן וקלה את צעדה וצמיד, והבית השני מסתיים, כי ב-17 בתמוז בוטל התמיד. אז יש לנו את צעדה וצמיד, ובחרוז זה הולך בוטל התמיד. השלב הבא, שלף אויב עלינו לאבח, כי ב-17 בתמוז בטלו עולה וזבח. אז יש לנו כאן, עולה וזבח, בוטל גם זה. נתפזרנו בכל פינות, כי ב-17 בתמוז בטלו קורבנות. אז הוא הולך, בוטל התמיד, בוטל עולה וזבח, בוטלו קורבנות. בשביל מה כל השלבים? בוטלו הקורבנות, תמיד בתוכו, מוספים בתוכו, חטאת בתוך, הכל בוטל. למה אתה אומר בוטל התמיד? כל הקורבנות בוטלו. מה הייחוד שבזה שבוטל התמיד? אם אתה רואה שהמשנה שמה דגש על בוטל התמיד, משמע שבוטל התמיד זה תחילתו של המפלה של עם ישראל. זה תחילת החורבן. למה זה תחילת החורבן? פשוט מאוד. כי השלב הבא אחרי בוטל התמיד, מה כתוב? אומרת המשנה אחרי בוטל התמיד, הופקעה העיר. מה ההכנה להופקעה העיר? בוטל התמיד. אם אמרנו קודם שמה שמגן על עם ישראל, שהאויבים לא יכולים לתפוס אותם, מה הכוח שיש להם? קורבן התמיד. אם אמרנו ששאל המלאך עלינו עתיים לצרינו, שאל אותו יהושע, מה זה צרינו? שהקורבן התמיד מגן עלינו מפני האויבים. אומר אותו זקן שמכיר בחוכמה יוונית, כל זמן שיש להם קורבן התמיד, לא תצליחו לפגוע בהם. תעצרו את קורבן התמיד, תצליחו להילחם. אם זה מה שנאמר, אומרת לנו המשנה, אם בוטל התמיד, מה השלב הבא? השלב הבא, אומרת המשנה, הופקע העיר. כי כל זמן שהיה קורבן התמיד, הם לא יכלו להפקיע את העיר. כדי שיהיה להם את היכולת להפקיע את העיר, מה הם צריכים? הם צריכים לבטל את קורבן התמיד. תשאל אותם. טוב, בכל אופן, בוא נראה הלאה מה שכתוב כאן בדברי רבותינו, וננסה להבין מה השורש שלהם. המדרש, בפרק כ"א, עוד כ"א, אומר המדרש, אמר רבי יהודה ברבי סימון, מעולם לא היה אדם בירושלים ובידו אבון. כיצד? תמיד של שחר מחפר על עבירות שבלילה, ושל בן הארבעים מחפר על עבירות שנעשו ביום. מכל מקום, אומר המדרש, לולן אדם בירושלים ובידו אבון, שנאמר צדק ילין בה. צדק, אדם צדיק הלך לישון שם. קורבנות של לילה כופרו בתמיד של שחר, קורבנות של בן ארבעים חיפרו על עוונות של יום. שואל הלשם, הלשם שואל, יש ללשם ביור, בתוך הלשם יש ביור שנקרא ביור הדעה. זה ראשי תיבות של דרושי עולם התוהו, זה ראשי תיבות של דרושי הדעה, ושם בלשם הוא שואל שאלה, אם אתה אומר שקורבן תמיד של שחר מחפר על עבירות של לילה, ותמיד של בן ארבעים מחפר על עבירות של יום, אז איך נחרב בית המקדש? הרי העבירות מתכפרות באופן אוטומטי, אם הן מחפרות על כל העבירות, וכולם מי שישן בירושלים היה צדיק, אז איך נחרב בית המקדש? כל מה שהקריבו קורבן תמיד, אז איך חיפר, אז איך נחרב בית המקדש? שאלתו של הלשם, אומר הלשם תשובה, פשוט מאוד, מתי מחפר קורבן תמיד על עבירות? כשבן אדם עבר עבירה, והוא חוזר בתשובה, אז זה מחפר. אבל בני אדם שעושים העבירה מתוך ידיעה שקורבן התמיד מחפר עליהם, זה לא חיפר. זה חיפר רק על אנשים שרצו, עשו תשובה, זה חיפר. אחד שחטא ואמר, אני אחטא כדי שקורבן התמיד יחפר, עליו זה לא חיפר. היות ואנשים השתמשו בקורבן התמיד הזה כדי לעבור עבירות, אומר הלשם, לכן הקדוש ברוך הוא לא קיבל את זה, קורבן התמיד לא חיפר עליהם, ולכן נחרב בית המקדש. נלך למדרש נוסף, שמופיע בזוהר. הזוהר כותב, תמיד של שחר כנגד אברהם אבינו, שנאמר וישכם אברהם בבוקר. תמיד של בן ארבעים כנגד יצחק אבינו, שנאמר ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב. עד כאן דברי הזוהר, הוא מרחיב בכל מיני ראיות, זה עיקרון הדבר. במדרש רבה שמופיע בויקרא רבה פרשה ב'
אות י' א', מופיע גם בילקוט שימוני באות צדיק ת' בספר בראשית, ושחט את בן הבקר. אומר המדרש, בשעה שעקד אברהם אבינו את יצחק בנו על גבי המזבח, התקין הקדוש ברוך הוא שני כבשים, אחד של שחרית ואחד של ערבית. ברגע שאברהם אבינו עקד את יצחק בנו על גבי המזבח, עשה הקדוש ברוך הוא שתי קורבנות. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אתן להם לישראל קורבן של שחר וקורבן של בן ארבעים. הבטחה של הקדוש ברוך הוא, בונוס, זכינו לקורבן התמיד בזכות מייסי הקדס יצחוק. עקד אברהם אבינו את יצחק בנו, אמר, אני אתן להם לישראל מתנה, הם יזכו לקורבן תמיד של שחר ותמיד של בן ארבעים. אומר המדרש, וכל כך למה? שבשעה שהיו ישראל מקריבים תמיד על גבי המזבח וקורא את המקרא הזה צפונה לפני השם, אני זוכר להם הקדס יצחוק. כל אחד שואל את עצמו שאלה, מה הקשר? בגלל שאברהם אבינו עשה עקדת יצחק, לכן זכינו לקורבן התמיד, מה הקשר בין קורבן התמיד לבין עקדת יצחק? שאלה נוספת, גמרא במסכת כתובות דף י', אומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר, אומרת הגמרא, מזבח מזיח, מזבח מזין, מזבח מחבב, מזבח מחפר. ארבעה פעולות עושה המזבח, אני לא נכנס עכשיו להסביר. מזבח מזין, אומר רש"י, מזין לפי שבזכות הקורבנות העולם ניזון. כל הברכה של המזון יורד לעולם דרך הקורבנות. שהקורבנות באים מן המזון, אומר רש"י, הרי מביאים קורבן זה מנסה, מביאים שם נסחים, מביאים שם את כל החלקים שקשורים לקורבן וגורמים לו ברכה. אומר המהרש"ו, מזין, אתה יודע מה מביא תזונה לעולם? זה רק קורבן אחד. איזה קורבן? קורבן התמיד. קורבן תמיד הוא המזין, ושאר עולות שנקרבו עליו, שנאמר בו, את קורבני לחמי לישי. זה לחם של הקדוש ברוך הוא. אם אתה נותן לי לחם, אז אני נותן לך בחזרה לחם. כל הברכה שבאה לעולם, באה לעולם דרך קורבן התמיד. כל אחד שקורא את הדברים האלה עומד מופתע. בכלל המילה הזאת לחמי היא פלא מופלא. את קורבני לחמי לישי, הקדוש ברוך הוא צריך לאכול לחם? המדרש אומר, מופיע בפרשת נשא אות י' במדבר הבא פרשה י' ב', בשעה שמשה רבינו שמע את זה הוא נרתע לאחוריו. אומר המדרש, שלושה דברים שמע משה רבינו ונרתע לאחוריו. שמע שהקדוש ברוך הוא אומר, ונתנו איש כופר נפשו, אמר משה, מה? איש כופר נפשו, איוב אומר, אור בעד אור וכל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. תגיד לבן אדם, צריך לעבור ניתוח לב, להשתיל לך לב בחוץ לארץ, צריך 100,000 דולר. אין לו 100,000 דולר, מה הוא יעשה? ימכור את הבית שלו, ילך לגור בדירת חדר וחצי, כדי להציל את החיים שלו. איש, נתנו איש כופר נפשו? שאל משה רבינו, כופר נפשו, איך אפשר לתת כופר נפש? אמר לו הקדוש ברוך הוא, תהיה רגוע. לא כמו שאתה חושב, אני חושב. בסך הכל חצי שקל, זה מה שאני מבקש כופר נפש. חצי שקל, זה כופר נפש. בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא את קורבני לחמי לישי, אמר משה, קורבני לחמי לישי? אנחנו ניתן לקדוש ברוך הוא לחם? כתוב פסוק, אמר משה רבנו, אם אנו מקריבים לפניו כל חייתו יער, ועורכים לפניו כל עצי לבנון, אין מספיק לו. שנאמר פסוק בספר ישעיהו, ולבנון אין די בער וחייתו אין די עולה. אז אנחנו יכולים להביא לו אוכל? איך נביא לו אוכל? ששמע משה רבנו הקדוש ברוך הוא אומר, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, אמר משה, לך מקדש? איך נעשה את זה? איך נעשה לך מקדש? הן השמיים ושמי השמיים לא יחלקלוך, אנחנו נעשה לך מקדש? אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא כמו שאתה סבור, אני סבור. תעשה משהו קטן, לפי הכוח של עם ישראל. 20 קרש בצפון, 20 קרש בדרום ו8 במערב. לא ביקשתי, אף על פי שכתוב השמיים כיסי וארץ אדום רגלי, לא ביקשתי רק את המינימום שבמינימום. שומע מויש רבינו את קורבני לחמי, אנחנו צריכים לתת לקדוש ברוך הוא לחם? שואל המדרש, תגיד, הקדוש ברוך הוא אוכל? מויש רבינו עלה למרום, מה כתוב אצלו? לחם לא אכל ומים לא שתה. משה רבינו עולה למרום, הוא לא אוכל, הקדוש ברוך הוא אוכל? אז מה זה קורבני לחמי? שואל המדרש. אומר המדרש רבה פרשת השבוע, וכי יש לפניו אכילה ושתייה? לימוד במלאכי השרת משרתיו אש לוהד. מאיכן הם ניזונים? אומר רב יהודן, אומר רב יצחוק, מזיו שכינה הם ניזונים, שנאמר באור פני מלך חיים. אז הוא, המלאכים ניזונים ממנו, הוא ניזון מאכילה ושתייה, אז מה זה קורבני לחמי?
בא הנציב בפרשת השבוע ואומר ביאור נפלא ביותר, פשוט פשט חדש בקורבני לחמי. מה זה לחם? שואל הנציב. למה ללחם קוראים לחם? מלחמה. עוד משהו? אומר הנציב, לחם פירוש הדבר הלחמה. אתה לוקח שתי ברזלים, מחבר אותם, עושה הלחמה, יש לך כזה כובע, מוריד אותו, עושה הלחמה. לחם נחשב כהלחמה. מה אתה מלחים? אומר הנציב, אתה מלחים את הגוף לנשמה. הגוף צריך לאכול, אם הוא לא אוכל הוא מת. איך אתה דואג שהנשמה תישאר אצלך ולא תברח? תן לגוף לאכול לחם. הלחם מחבר בין הגוף לנשמה. אומר הנציב, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע איך אתה נהיה מולחם אצלי, מחובר אצלי בהלחמה? מה מלחים? אני ואתה מולחמים בחיבור אחד. במה אנחנו מולחמים? בקורבני לחמי, תביא קורבן תמיד, אתה נצמד אליי. אנחנו נעשים מולחמים. איפה זה מופיע בעוד מקום? זה מופיע בעוד מקום, בגמרא במסכת חגיגה. לכו לחמו בלחמי, אומרת הגמרא, זה תלמוד בבלי. ברגע שבן אדם לומד גמרא, הוא מחובר לקדוש ברוך הוא בהלחמה. אומר הנציב שני דברים, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מצמיד אותי, אני נהיה מודבק אליך. מה? קורבן תמיד ותלמוד. אם קורבן תמיד ותלמוד, אנחנו יכולים להבין מה שאומר המלאך ליהושע. אמש ביטלתם תמיד של בן ארבעים, אז אין לכם את ההצמדה של קורבן תמיד. ועכשיו ביטלתם תלמוד תורה, אז אין לכם את ההצמדה של לימוד תורה. שני דברים שמצמידים אותי אליי בהלחמה, זה תורה וזה קורבן תמיד, את שניהם אין לכם. אם ככה, אומר הנציב, זה פירוש הדבר. את קורבני לחמי, אתה יודע איך אתה נצמד אליי בהלחמה? בהלחמה וקורבן תמיד. על ידי קורבן תמיד אתה מולחם, מצד הדבוק איתי בהלחמה. אם ככה אנחנו שואלים את עצמנו, מה יש בקורבן תמיד? שהקדוש ברוך הוא על הקורבן היחיד שהוא אומר זה אתה נדבק אליי, אתה מולחם אליי, זה רק קורבן תמיד. מה יש בקורבן הזה שמי שמקריב אותו נעשה מולחם אל הקדוש ברוך הוא? בא הנציב וממשיך הלאה עם אותו קו, וזה יסביר לנו על פי זה למה נשמחה מינוי יהושע למצוות קורבנות. אומר הנציב, הרי כתוב בגמרא במסכת כתובות שמזבח מזין, כל הפרנסה באה דרך המזבח. אומר המהרש"א, מה בא? איזה פרנסה? הפרנסה באה דרך קורבן התמיד. אומר הנציב, משה רבינו בפרשת השבוע אומר לקדוש ברוך הוא, אם אני מסתלק מן העולם כל אלוקי הרוחות, תמנה איש על העדה אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם, אשר יוציאם ואשר יביאם, ולא תהיה עדת ישראל קצון אשר אין להם רואה. אומר הנציב, מה מסביר משה רבינו לקדוש ברוך הוא? והקדוש ברוך הוא לא יודע מה צריך למנות? כזאת תהיה עדת ישראל קצון אשר אין להם רואה. למה אתה צריך להסביר את זה לקדוש ברוך הוא? אומר הנציב דבר נפלא ביותר. אמר משה, ריבונו של עולם, שלוש פרנסים טובים העמדת להם לישראל, אומרת הגמרא במסכת תענית, ושלוש מתנות טובות ניתנו על ידיהם. המן בזכותו של משה רבינו. אם המן בזכותו של משה רבינו, אמר משה רבינו, עד עכשיו עם ישראל מקבל אוכל בזכות מי? בזכותי. מה יהיה כשאני אסתלק מן העולם? ממה הם יאכלו? עד עכשיו מקבלים אוכל בגללי, כיוון שהמן מגיע דרכי כשאני אמות. יהיו עדת ישראל כצון אשר אין להם רואה. למה? כי הרואה לוקח את הצון למראה ומראה להם איפה יש אוכל. מה יהיה כשאני אמות? מאיפה יהיה להם אוכל? אומר הקדוש ברוך הוא, זה מה שביקשת, יש תשובה. תגיד להם שיקריבו קורבן תמיד. ולמה יהיה עם קורבן תמיד? וקורבן תמיד אומרת הגמרא במסכת תובות, מזבח מזין. מה מזין? קורבן תמיד. כל הפרנסה באה דרך קורבן תמיד. אם אתה ביקשת פרנסה, מה התשובה? תגיד להם שיקריבו קורבן תמיד, דרך קורבן תמיד תבוא הפרנסה. עד כאן דברי הנציב. רבותיי, אני רוצה ללכת לעוד גמרא אחת, ומהגמרא הזאת בעזרת השם נתחיל לקשור קצוות. הגמרא מופיעה במסכת פסחים דף נון זין. מביאה הגמרא ארבע צעקות שצבחה העזרה. העזרה הייתה חיה, ובשעה שעשו משהו שלא כהוגן או כן כהוגן, אז העזרה השמיעה צעקה. שני דברים היא השמיעה על דברים שליליים, ושני צעקות הם השמיעה על דברים חיוביים. איזה דבר שלילי שמצעקה העזרה? אחד הצעקות
צא מכאן יששכר איש כפר ברקאי. יששכר איש כפר ברקאי היה כהן גדול, והעזרה צעקה, צא מפה, כהן גדול. למה? אומרת הגמרא, שבת כל צעקה, שמכבד את עצמו, הוא מחלל קודשי שמיים. לעצמו הוא דואג, אבל מחלל את כבודו של הקדוש ברוך הוא. למה? דקריך יודה בשירוי ועובד עבודו. הוא היה שם תפפות על הידיים ועובד עבודה בבית המקדש. אסור לעשות את זה. אסור שתהיה חציצה בין יד הכהן לכלי שרת, והוא שם כפפה, הוא היה סטרילי, איסטניס, הוא לא רצה שיהיה ויגע בו דם, הוא שם כפפה, אסור לעשות כך את העבודה. אדם שפגע בעבודת הקודש יצא בת כל בעזרה, רצה מכאן יששכר איש כפר ברקאי. שמה אתה עושה? אתה מכבד את עצמך ופוגע בכבוד שמיים. שואלת הגמרא, מה קרה איתו בסוף עם יששכר איש כפר ברקאי? מה יצלקה ביששכר איש כפר ברקאי? שואלת הגמרא. מספר את הגמרא, אמרי, מלכה ומלכתה, אומר רש"י ממלכי בית חשמונאי, הבו יתבי, יום אחד ישבו. זה היה ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, ארוחת ערב, לא כתוב. המלך והמלכה ישבו לאכול, כוס קפה עם קואסון, יש להם דיון אסטרטגי בינלאומי. על מה דנים מלך ומלכה משועממים? הם דנים, איזה דבר יותר טוב, לאכול גדי או לאכול כבש? וואה, שאלה בינלאומית שמטרידה מלך ומלכה. אומר המלך למלכה, לדעתי גדי יותר טוב. אומרת המלכה, לדעתי כבש יותר טוב. נו, יש ויכוח בין המלך למלכה, מי אמור להכריע הכרעה כזאת חשובה, אם גדי יותר טוב או כבש יותר טוב? מי מכריע? הכהן הגדול. נקרא לכהן הגדול יששכר איש כפר ברקאי והוא יכריע. רבותיי, אני לא מבין את הגמרא הזאת. אם אני רוצה לדעת מה יותר טוב, פילה מספר 5 או קצת מספר 7, את מי אני שואל? את הקצב, לא? את מי אני אמור לשאול? איזה חתיכה בבקר יותר טוב? חתיכה מספר 5 או מספר 7 או מספר 4.5 או מספר 9? את מי אני שואל? את הקצב. אם אני רוצה לדעת איך זה מתבשל יותר טוב, אם הקצב הוא לא מומחה יותר גדול, אז מי אני שואל? אני שואל טבח, אני שואל קצב אחד מומחה, זה הזכר לשף של שרטון. אומר, הלו, זה מלון שרטון, אפשר לדבר עם השף? אומר לי, כן, מי זה השף? קוראים לו אדון ביטון. אפשר לדבר עם אדון ביטון? תגיד לי, מה יותר טוב? מספר 5 או מספר 7? תלוי למה. אתה רוצה לזה, זה טוב, לזה, זה טוב. יושבים מלך ומלכה ודנים מה יותר טוב, בשר של גדי או בשר של כבש, מי המורד האסרה שפוסק מה יותר טוב? כהן גדול. למה? אומרת הגמרא, דקמוסי קורבונס כל יומו. הוא הרי מקריב קורבנות כל יום. אני לא מבין. אם הוא מקריב קורבנות כל יום, זה אומר שהוא מבין איזה בשר יותר טוב? הוא מבין בבשר? איזה מין תשובה זאת? היות והוא מקריב קורבנות, אז הוא יודע איזה בשר יותר טוב. טוב, מגיע הכהן הגדול יששכר איש כפר ברקאי, אומרים לו, תגיד, מה יותר טוב? גדי או כבש? מרים את היד שלו ככה למעלה ואומר, בטח כבש, בטח, כך הוא אומר עם היד. למה? אומר יששכר איש ברקאי, אתם יודעים למה? פשוט מאוד. איגדיה יואי, ייסק לתמידה. אם אתה חושב שהגדי יותר טוב, למה הקדוש ברוך הוא לא לוקח אותו לקורבן תמיד? אם הקדוש ברוך הוא לוקח על הבוקר קורבן תמיד של שחר ומכבש, וקורבן של בן 40 ומכבש, אז מה הראיה? הראיה שכבש יותר טוב. תגיד, הקדוש ברוך הוא אוכל ארוחת בוקר כבש? מה הראיה? מה אתה מביא לי ראיה? הראיה שקדוש ברוך הוא לוקח כבש בבוקר, אז מה? זה ראיה שכבש יותר טוב לאכילה? הקדוש ברוך הוא אוכל את הכבש, איזה מין ראיה זו? מישהו לא אוכל את הכבש הזה, מה אתה מביא את הראיה הזו? הראיה שהכבש יותר טוב, מאיפה? כי הקדוש ברוך הוא על הבוקר אוכל כבש. זה הראיה, איזה מין דבר מטופש. תשובתו של יששכר איש כפר ברקאי, זה הקל וחומר. טוב, שואלת הגמרא, בסדר, נגמר הוויכוח. מה קרה איתו? שואלת הגמרא, מה קרה איתו? אמר המלך, הואיל ולא הווה לאימתא דמלכוסא, נפסקה לימיני. היות ועשה ככה עם היד, בטח שכבש, והרי המלך אמר שמה יותר טוב, די, אז הוא פגע בכבוד המלך, ועוד עשה את זה ככה עם היד, בטח, תורידו לו את היד.
מיד גוררים אותו את הכהן ואומרים לו בבקשה להוריד לו יד ימין. כבר אז פרשת המעטפות הייתה שמה עוד לפני הזיכוי. הוא הלך לזה שמוריד ידיים, אומר תעשה טובה, קח מעטפה ותעשה טובה, תוריד לי יד שמאל. למה? אני צריך את יד ימין, יש על זה שעון. אז אל תוריד לי בבקשה, תעשה לי טובה, קח את יד שמאל, כי בזה אני משתמש. הוריד לו את יד שמאל, הוריד את יד שמאל, יום אחד המלך הולך ברחוב, רואה אותו עם פרוטזה ביד שמאל, ויד ימין מתפקדת. בוא נה רגע, הרי אמרתי להוריד לך את יד ימין, איך היא נשארה? כן, מה יספר לו? זה טעות, בבקשה תורידו לו גד יד ימין. הורידו לו גם ימין וגם שמאל. אומר רבי יוסף, בריך רחמונה, דאשקלי לאיסוחור איש כבר ברכאי, למטרפסי מיני ואי אלמה. ברוך הוא הקדוש ברוך הוא, שטבע את העונש הזה מסחר כבר ברכאי כאן בעולם הזה, ולא חיכה עם העונש שלו לא עתיד לבוא. בלי שני ידיים, גידם בשני ידיו, הוא העונש שהוא מקבל על זה שהוא לבש כפפה. שואל הבן יוידע, אבל את הכפפה הוא לבש ביד ימין, למה הורידו לו את יד שמאל? אומר הבן יוידע, תגיד איך הוא הלביש את זה? הוא הלביש את זה עצמו. נו, אז היה מסייע לו ברעביר, אז הורידו גם אותה. כך אומר הבן יוידע, אז אין לו שני ידיים. עד כאן דברי הגמרא, רבו ישראל. כל מי שקורא את הגמרא הזאת שאת עצמו. מה הולך כאן? ויושבים במלך ומלכה, דיון בינלאומי. מה יותר טוב, כבש או עז? הוא יאמר, מי הכריע? יששכר ישפר ברכאי, הכהן גדול, הוא יכריע למלך והמלכה, מה יותר טוב? מה הראיה? יש לו ראיה מוכחת. זה שהקדוש ברוך הוא על הבוקר כבש, סימן שכבש יותר טוב. אם הקדוש ברוך הוא היה מבקש על הבוקר עז, סימן שגדי יותר טוב. תגיד, זה ראיה? מה אתה מביא ראיה? מה מונח כאן? טוב, רבותיי, עד כאן סדרת השאלות, נתחיל לסגור קצוות. כדי להסביר לאיפה אנחנו חותרים להגיע, אנחנו צריכים להגיע למדרש שאינני יודע מקורו. אבל כל המפרשים מביאים את המדרש הזה, לא מצאתי אותו, לא ברבא, לא בשמעוני, לא בתנחומה, לא בשוחר טוב, לקח טוב, חיפשתי בכמה מדרשים, לא מצאתי אותם, אבל כולם מביאים איתה במדרש. המדרש הזה כנראה הופיע באחד המדרשים הקדומים שנעלמו מאיתנו בצוק העיתים, והמדרש הזה מביאים אותו כל המפרשים, מצאתי את זה במהר"ל בנתיב הרע, מופיע בעין יעקב בפתיחה, ועוד כמה וכמה מקומות. את המדרש הזה גיליתי בספר תחלת מרדכי, בספר תחלת מרדכי הוא של המהרש"א מבלזן, הוא עומד על המדרש הזה שמופיע כאן בפרשה, גם הוא מביא איתה במדרש. המדרש מביא שלוש דעות. בן זומא אומר, מצינו פסוק אחד כולל יותר, והוא שמע ישראל. בננס אומר, מצינו פסוק כולל יותר, והוא ואהבת לריח כמוך. שימו בן פזי אומר, מצינו פסוק כולל יותר, והוא את הכבש האחד תעשה בבוקר. בעין יעקב הוא ממשיך, עמד רב בלוני על רגליו ואמר, הלכה כבן פזי. אמר שם מבלזן בתחילת מרדכי, הוא אומר שזה טעות רב בלוני, אין כזה רב בלוני. אמר רבי פנחס על רגליו, כנראה היה כתוב ריש פי, הוא אמר ריש פי, היה כתוב ריש לבד, זה פי לבד, אז הוא אמר, כנראה זה ריש פלוני. אבל הכוונה לרבי פנחס, עמד רבי פנחס על הגלב ואמר, הלכה כרבי שמעון בן פזי. מה זה, על מה המדרש מדבר פה? אחד אומר בן זומא, אומר, הפסוק הכולל הוא שמע ישראל. בן אנס אומר, הפסוק הכולל הוא ואהבת לריחה כמוך. רבי שמעון בן פזי אומר, את הכבש האחד תעשה בבוקר. עמד רבי פנחס על הגלב ואמר, הלכה כרבי שמעון בן פזי, הלכה כמה? מה יש פה מחלוקת הלכתית? על מה הם דנים פה? הם דנים פה על עניין באגדתא. מה זה? הלכה? כי רבי שמעון בן פזי. מה הלכה כאן? כדי להבין את הדברים, בוא נראה מה שכותב המהרש"א מבלזן תכלת מרדכי בפרשת השבוע, באות למדוו, למדזיין, למחת, למתת, ארבע קטעים בספר שלו, הוא עומד על דברי המדרש הזה. בקטע הראשון שלו הוא הולך על דרך הפשט. ודרך הפשט האמת היא זה די דומה למה שכתוב בפתיחה לעין יעקב, שם הולך מהלך אחר, אבל אני פשוט היום רוצה לעמוד רק על דברי המהרש"א מבלזן. הוא אומר כך, היות וישנם שלושה עמודים שהעולם עומד עליהם, שזה תורה, עבודה וגמילות חסדים, הם דנו ביניהם לגבי בני אדם שלא יכולים לעמוד בשלושת העמודים האלה. איך כל אחד מהם יכול לקיים את זה במינימום שבמינימום? עמד בן זומא על רגליו ואמר, עמד בן זומא ואמר, הפסוק הכולל הוא שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. מה הוא אומר פה? הוא אומר דבר פשוט מאוד. עם הארץ שלא מבין תורה, לא מבין. אדם שמכיתה א' נכנס לבית ספר עד כיתה ח',
כל התעודה שלו בלתי מספיק. כל התעודה, הוא בחיים לא חרג מזה, יש לו תעודה אחידה, 8 שנים, יש לו בלתי מספיק, אחד יש לו טוב, בזמרה. בזמרה יש לו טוב מאוד. חוץ מזה, מתחילת הקדנציה, עד סופה, 8 שנים, מוציא לך תעודה אחת בלתי מספיק, זה התעודה שלו. נו, איך בן אדם כזה בא ולומד תורה? הרי יש מצווה והגית בו יומם ולילה. איך הוא יכול ללמוד תורה? הבחור לא קולט שום דבר, מה תעשה לו? התשובה היא, את האדם שלא קולט לא צריך לעניין שום דבר. הוא צריך לבוא וללמוד גם אם הוא לא קולט. דיברנו על זה פעם, נתנו על זה שיחה שלמה. המדרש מביא משל למה הדבר דומה. אומר המדרש משל לאדם שפגש שני אנשים, אמר חבר'ה אתם רוצים להרוויח 500 שקל ביום, אמרו בטח, למה לא? זה 10,000 שקל בחודש, בטח, מוכנים. אמר להם בואו בבקשה איתי, לוקח איתם ליד הנהר, אומר תראו בבקשה יש פה נהר, פה יש גיגית, חבית. אתם לוקחים את המים מהנהר ממלאים בחבית. אתם עכשיו 9 בבוקר, 4 אני בא, משלם לכם 500 שקל. נותן לכל אחד לי, ואומר בבקשה, עם הדלי הזה אתם ממלאים, תתחילו. הוא לוקח את הדלי, לוקח מהנהר, שם בתוך החבית. פתאום הוא רואה שכל הדלי הזה למטה מלא חורים, מלא חורים. איכשהו לוקח חצי 3/4 ונשפך, כולו 6 cc נכנס לו בתוך החבית. הוא בא לבעל הבית ואומר, תגיד, מה זה? הוא אומר, ככה אני רוצה שתמלא. 500 שקל, אומר, כן, 500 שקל. אומר, ההוא לחבר שלו, תגיד, הוא נורמלי? נותן לנו למלות חבית מהנהר, עם כל אחד עם גיגית מלאה חורים, בשביל... איזה מין עבודה זו? לקחת מים, להעביר, הכל נשפך באמצע. אומר, תגיד, מה אכפת לך? 500 שקל יש? מה אכפת לך, נשפך או לא נשפך? זה מה שהוא רוצה, ככה זה. אומר המדרש, כלפי מה הדברים אמורים לגבי בן אדם שהוא עם הארץ? הוא בא לבית מדרש, אומר, תבוא ללמוד. אומר, מה תבוא ללמוד? אני, שמעת פעם על מסננת? זה אני. נכנס לשיעור, יושב 1.5 שעות. אתה שואל אותי אחרי השיעור מה אמרו? אני זוכר רק דבר אחד, רבי חנניה בן הקשיא. זה הדבר היחיד שאני זוכר, אותו אני הכי אוהב מכולם. אבל מה אמר הרב? תאמין לי, לא מבין אף מילה. דיבר על מלאכים, איזה דברים גבוהים, משהו. מה אמר? לא יודע, באמת לא יודע. נכנס מפה, יצא מפה, מסננת. איך נכנס? עבר לא נכנס. בשביל מה אתה תבוא? בשביל מה אתה בא לבית כנסת? אתה סתם סופס מקום. אומר המדרש, תבוא למרות שאתה מסננת. אבל הבית רוצה שתמלא כך. תוציא מהנהר, תעביר לחבית. אבל לא נשאר כלום. אומר, מה אכפת לך? מה אכפת לך, נשאר או לא נשאר? אבל הבית ככה רוצה. אז זהו משלם, גם אם אתה סתום, תבוא. שואל המדרש, מה קורה לבן אדם כזה שבא? איפה הוא מקיים מצווה של ודיברת בה? אומר בן זומא, אם יגיד שמה ישראל, זה פסוק שמספיק לו בשביל לימוד תורה. אומרת הגמרא במסכת מנוחת דף צדיק ט', אומר רבי שמעון בר יוחאי, אם אדם אומר שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, כבר יצא ידי חובת לימוד תורה. ודבר זה אסור לאומרו לעמי הארצות, כי אם תגיד להם שזה מספיק בשביל לימוד תורה, יגידו, בשביל מה צריך ללכת דף היומי, עכשיו נדע, מסכת קשה, נגיד שמה ישראל ואפשר ללכת לישון, נגיד קריאת שמה על המיטה ונרדם בשיעור. לא, אסור להגיד זה לעמי הארצות. המינימום שבמינימום, כדי שלא יהיה לו ניתוק מהמצווה, אומרים לו שמה ישראל. זה הפסוק שאומר בן זומא. אבל יש עוד מצווה שעליה עומד העולם. תורה, עבודה וגמילות חסדים. מה זה גמילות חסדים? צדוקה. מצדקה, אדם נותן כסף. מה קורה לבן אדם שאין לו כסף? אין לו, מרוויח 4,000 שקל, אין לו כסף. בקושי גומר את הגרוש, על הגרוש הוא גומר את החודש. איך ייתן צדקה? אומר בן אנס, אין לך כסף לתת צדקה, אבל דבר אחד אתה כן יכול לעשות. אתה יכול לעשות חסד בגופך, בממונך לא, אבל בגופך אתה יכול לעשות. תקיים ואהבת לרעך כמוך. אתה שומע שהבחור הזה עושה חתונה, ואין לך כסף לתת לו הכנסת קלה. אבל לעזור לו לסחוב ספסלים אתה יכול. במקום שיקח הובלה, יעלה לו 300 שקל, אתה יכול לדחוף ספסלים. סחוב לו את הספסלים, הבאת לו 300 שקל. אז הפסוק השני הכולל יותר לגבי מצוות גמילות חסדים, זה ואהבת לרעך כמוך. אבל יש עוד עבודה, וזה העבודה שנקראת עבודה, מה זה עבודה? קורבנות. אם אדם לא יכול להביא עולה, ולא יכול להביא שלמים, איך הוא יקיים קורבנות? וממחזל את הכבש האחד תעשה בבוקר,
בכל קורבן שבא בבוקר ובערב, כל בן אדם יש לו שם חצי שקל. כי הרי מתרומות של חצי שקל קנו את קורבן התמיד. אז קורבן התמיד לכולם יש חלק שווה בקורבן התמיד. משה רבינו הגדול שבישראל, והדבר הכי נמוך שבעם ישראל, דתם ואבירם, גם הם נתנו מחצית השקל. לכולם יש חלק בקורבן תמיד. המארצות ותלמידי חכמים, עשיר ואני, כולם שווים. אז איזה היא מצווה שכוללת את כולם, וכולם נמצאים בתוכה בשווה? מה זה? קורבן תמיד. אמר רבי שמעון בן פזי, איזהו פסוק הכולל יותר, שכולם יש להם חלק בשווה, את הכבש האחד תעשה בבוקר. קם רבי פנחס על רגליו ואמר, הלכה כבן פזי. שואל המהרש"א מבלזן, למה הוא נעמד על הרגליים? אפשר להגיד את זה גם בישיבה. הוא אומר, לא. כתוב בזוהר הקדוש, הגאון מביא את זה במשלי, בפרק חף. אומר הגאון, עם ישראל מחולק מהראש עד הרגליים. יש עיני העדה, יש ראשי העדה. העם ישראל מחולק. החלק הירוד של עם ישראל נקרא רגלי העדה. עמי ארצות, עניים, אלה רגלי העדה. הוא אומר, תגיד, איך יכול להיות שלרגלי העדה יהיה חלק בשווה ביחד עם ראשי העדה? בקורבן תמיד יש חלק גם לראשי העדה, לראשיכם, שופטיכם, זקניכם ושוטריכם, ביחד עם אותם אנשים שנמצאים ברגלי העדה. איך? בקורבן התמיד. בקורבן התמיד לאדם הכי נמוך ולאדם הכי גבוה יש חלק שווה. אז מה עשה רבי פנחס? קם רבי פנחס על רגליו ואמר, למה הוא נעמד על הרגליים? רבותיי, מצאתי דבר שהראש והרגל הוא אותו דבר. במה הראש והרגל הוא אותו דבר? בקורבן תמיד. עד כאן הביאור שלו בדרך הפשט. רבותיי, אני רוצה ללכת לדרך הדרוש, כפי שאומר המהרש"ם בתחילת מרדכי, ביאור נפלא ביותר. שימו לב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ישנה גמרא במסכת בכורות. אומרת הגמרא, כאשר אתה רוצה לפסול בכור לפני שהוא יצא מרחם אמו, מדבר על בכור בהמה, אומרת הגמרא, לפני שהוא יצא החוצה אתה יכול להטיל בו מום, אחרי שהוא יצא החוצה אסור לך להטיל בו מום. אומרת הגמרא, אם יוצא גדי החוצה אתה יכול לעשות לו מום באוזן, אם יוצא שה החוצה אתה יכול לעשות לו מום בפה. למה? כי הגדי מוציא קודם את האוזן והשה מוציא קודם את השפתיים. אומרת הגמרא, גדיה באודני ואימרה בספוסי. גדיה גדי באוזן, כי הוא מוציא קודם כל אוזן, והשה מוציא קודם כל שפתיים. אומר המהרש"ן, הגמרא במסכת שבת דף פיחת, אומרים חז"ל, בשעה שאמרו ישראל נעשה ונשמע, אמר הקדוש ברוך הוא, מי גילה רע זה לבניי, שמלאכי השרת משתמשים בו. למה? שעם ישראל אמר, נעשה ונשמע. איך מלאכי השרת משתמשים בו? שנאמר גיבורי כוח עושי דברו, ואחר כך לשמוע בכל דברו. אז הם אומרים, נעשה ונשמע. אומרת הגמרא, רובה ישב ולמד. שרובה ישב ולמד, היו האצבעות שלו מקופלות, הם כנראה נגעו בחפץ חד ונחתכו לו האצבעות. עבר שם הצדוקי אחד, וראה כיצד דם נוטף מהאצבעות של רובה. מה הוא אמר לו? אמא פזיזה, דקדמיתו פומייכו לאודנייכו. אתם עם פזיז, שהקדמתם את הפה שלכם לפני האוזן. למה אמרתם נעשה ונשמע? הייתם צריכים לומר, נשמע ונעשה. מה אתם אומרים נעשה ונשמע? אתם עם פזיז, שהקדמתם פה לאוזן. קודם כל הייתם צריכים לשמוע אם אתם יכולים לקבל. אם עציתו, קבליתו, ואם לאו, לא קבליתו. אמר לו רוב, ואנחנו הלכנו אחרי הקדוש ברוך הוא בתמימות, קיבלנו מה שהוא אמר לנו, עלינו נאמר תומת ישרים תנכם. עד כאן דברי הגמרא. רבותיי, יוצא שעם ישראל, מה הם היו? עם ישראל היו הקדימו פומייכו לאודנייכו. מה הם הקדימו? הם הקדימו פה לאוזן. אם עם ישראל הקדים פה לאוזן, איזה בעל חיים מקדים את הפה לפני האוזן? כבש. כבש מקדים פה לפני האוזן.
איזה בעל חיים מקדים אוזן לפה? גדי. עם ישראל אמר נעשה ונשמע, הוא הקדימו פומי חולה ובנייך, הוא אז איך הוא נקרא בשם כבש. אומות העולם שאמרו נשמע ונעשה, איך קוראים להם? גדי. אומר אמר שם מבזן, עכשיו תשימו לב מה הולך כאן. יושבים המלך והמלכה לארוחת ערב או בוקר או צהריים ויש להם דיון. כאשר מלך מצווה דבר מסוים, האם הנתינים שנמצאים תחתיו יכולים להגיד לו קודם כל נשמע מה שאתה אומר, אנחנו נחליט אם אנחנו מקבלים את זה או לא, או שאנשים שנמצאים תחת מלך והמלך אומר דבר מסוים צריכים לשמוע מה שהוא אומר, מבין או לא מבין? אמר המלך, גדי יותר טוב. הם לא שאלו לגבי סטייק של גדי או סטייק של כבש מה יותר טוב, זה לא דיון אצלהם. על מה הם דנים? הם דנים האם נכון מה שאמרו אומות העולם, קודם כל נשמע ואחר כך נעשה, או שאמרו ישראל נכון שהם אמרו נעשה ונשמע. המלך טען, גדי, למה גדי יותר טוב? כי הגדי קודם כל שומע ואחר כך עושה, וזה מה שאמרו אומות העולם, נשמע ונעשה. ישראל אמרו נעשה ונשמע, אמרה המלכה, כבש יותר טוב. למה כבש יותר טוב? כי קודם רוצים לעשות מה שהמלך אומר, לא לשאול שאלות. יוצא שהמחלוקת בין המלך והמלכה על מה היה? אם נהגו נכון אומות העולם שאמרו נשמע ונעשה, או נהגו נכון ישראל שאמרו נעשה ונשמע. את מי שואלים שאלה כזאת? לא את הקצב של הילטון. את מי שואלים? את ישכר איש כפר ברקאי. תגיד, תביא לנו ראיה, מה יותר טוב? אמר להם ישכר שבר ברקאי, אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא מקריב את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין ארבעים, פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא רוצה לזכור בכל בוקר את מים עד הר סיני. הקדוש ברוך הוא רוצה לזכור כל בוקר את זה שהקדימו ישראל נעשה למשמע. איך הוא יזכור כל בוקר? מצווה הקדוש ברוך הוא על הבוקר, את הכבש אחד תעשה בבוקר, את הכבש השני תעשה בין ארבעים, ואז מה אני אזכור? אני אזכור שעם ישראל הקדימו נעשה למשמע. אלה הדברים הנפלאים של המהרש"א מבלזן. על פי זה נוכל רבותיי להבין דבר נפלא. כאן הוא מסיים את הדברים שלנו. אבל על פי זה יש לנו כאן ביור נפלא. יוצא שמה שמזכיר לקדוש ברוך הוא כל יום את מים עד הר סיני, שישראל היו האומה היחידה שאמרו נעשה ונשמע, הוא זוכר את זה באמצעות את הכבש האחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בין ארבעים. אומרת התורה בפרשת השבוע, עולה תמיד העשויה בהר סיני. מה זה עולה תמיד העשויה בהר סיני? עולה תמיד שמחזירה אותך להר סיני. העולת התמיד הזאת כל יום מחזירה אותך למים עד הר סיני. שמה היה במים עד הר סיני? שעם ישראל קיבל תורה. עם אלה פני הדברים נלך עוד שלב אחד. אומר המדרש, בשעה שעקד אברהם אבינו את יצחק בנו על גבי המזבח, אמר הקדוש ברוך הוא, אני אתקין להם שני כבשים, כבש אחד בבוקר וכבש אחד בין הארבעים. הם עשו שני כבשים, אני אתקין להם, מה? כבש אחד בבוקר, כבש אחד בין הארבעים. מה זה קשור לעקדת יצחק? איפה התחיל מים עד הר סיני? מים עד הר סיני לא התחיל בבת בסיוון. מים עד הר סיני התחיל בעקדת יצחק. למה? כתוב במדרש בשור שעם ישראל עמד לקבל תורה, אומר המדרש, שמופיע בתהילים, כתוב בילקוס הראובני, בפרשה סיטרוי. הקדוש ברוך הוא לקח את הר סיני והעביר את הר המוריה, והעביר את הר המוריה להר סיני. ברוך הוא לקח את כל הר המוריה ושם בהר סיני. לשון חדל הוא נתלש כחלה מן העיסה. שבוך הוא לקח את הר המוריה ושם בהר סיני. הקדוש ברוך הוא לקח את הקרן של העיל של יצחק אבינו ששם אותו על המזבח, לקח את שני הקרניים. קרן אחד תקע הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני, שנאמר במשוך היובל הם העירו בהר, הם יעלו בהר, והקרן השנייה מחכה לנו בעזרת השם בשבועות הקרובים. תקע בשופר גדול לחירותנו שתגיע הגאולה. תגידו לי, בשביל מה צריכים לקחת את זה להר סיני? למה צריכים להעביר את הר המוריה להר סיני? מה התשובה? תשובה פשוטה מאוד.
איפה היה נייסה ונשמע הראשון? נייסה ונשמע הראשון היה בעקדס יצחוק. בשעה שהקדוש ברוך הוא אומר לאברום אבינו, קח את הבן שלך ותעלה אותו לעולה. אומר אברום אבינו, יכל אברהם אבינו לשאול את הקדוש ברוך הוא שאלה, תגיד ריבונו של עולם, אני אקח את הבן שלי, אשחט אותו לעולה? אמש אמרת לי כי ביצחק יקרא לך זרה, עכשיו אתה אומר לי עליהו לעולה? אברהם אבינו לא מדבר שום מילה. בדרך אומר לו השטן, אברהם, הקדוש ברוך הוא יעשה בך חשבון שלקחת את הבן שנולד לך 100 שנה ואתה עוקד אותו על גבי המזבח. מה אתה עושה? אמר לו אברהם, אני בתומי אילך. מי ישתמש במילה הזאת, אני בתומי אילך? רוב עם הצדוקי אמר, אני בתומי אילך. אומר אברהם, אני בתומי אילך, אני הולך בתמימות. שעבד אברהם אבינו על גבו, על בנו על גבי המזבח. ואמר לו, יצחק, שור אותי יפה שאני לא יסוז. פתאום הקדוש ברוך הוא שולח מלאך ואומר לו, אל תשלח ידך אל הנער. אומר אברהם אבינו, רגע, מה הולך כאן? אתמול הוא אומר לי, קח אותו, היום אומר לי, אל תשחוט אותו. אמר קדוש ברוך הוא, אני אסביר לך, עכשיו אפרש את מילתי. אמרתי לך כי ביצחק יקרא לך זרה, יקרא לך זרה. אמרתי לך להעלות אותו לעולה, לא אמרתי לך לשחוט אותו. אמרתי לך להעלות אותו, אומר רש"י, אחתי ואסקי, תעלה ותוריד. זה מה שאמרתי. ולכן אמרתי לך, אל תשלח ידך אל הנער. יוצא שאברום אבינו במייסה הקדה היה דבר ראשון שהוא אמר נעשה ונשמע, היה כבר אברום אבינו בהקדה. הקדוש ברוך הוא לוקח את אותו הר שעליו נאמר נעשה ונשמע הראשון, ומעביר אותו להר סיני כדי שעם ישראל יגידו את הפעם השנייה נעשה ונשמע. זה המקום השני שאומרים כבר נעשה ונשמע. לוקח הקדוש ברוך את השופר של הנעשה ונשמע הראשון, ותוקע בו בנעשה ונשמע השני. כשעקד אברהם אבינו את יצחק בנו, אמר הקדוש ברוך הוא, עשית את זה, אני אתן לעם ישראל שני תמידים, תמיד של שחר ותמיד של בן ארבעים. מה זה קשור לפה? פשוט מאוד, אם אמרנו שהכבש אחד מזכיר, מזכיר את מים הדר סיני, מזכיר את נעשה ונשמע, מי היה נעשה ונשמע הראשון? אברום אבינו בעקדס יצחוק, זה היה נעשה ונשמע הראשון. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה עשית עקדס יצחוק, אני אשלם לך. תמיד של שחר ותמיד של בן ארבעים, זה יהיה התשלום שתקבל. למה? כי עשה הזה מזכיר לי כל בוקר בתמיד של שחר, שעם ישראל הקדימו פומייכו להודנייכו, זה התכונה של הכבש. עם אלה פני הדברים, אנחנו שואלים את עצמנו שאלה, מה יש בקורבן התמיד שהוא מפרנס את עם ישראל? מזבח מזין, אומרים חז"ל, בזכות הקורבן הזה, את קורבני לחמי, אתם נעשים מולחמים איתי, חתיכה אחת. למה חתיכה אחת? למה זה קורבני לחמי? מה התשובה? הפעם הראשונה שעם ישראל, כל האומות, אמרו, מה כתיב בה? הקדמתם אוזן לפה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם לא, מי שקיבל מלכותי זה מי שאמר נעשה ונשמע. באמירת נעשה ונשמע, נעשינו מולחמים עם הקדוש ברוך הוא, נעשינו חטיבה אחת. אברום אבינו מעקדס יצחוק, נעשה מולחם לקדוש ברוך הוא. אזכור בני לחמי, מה מלחים אותנו אל הקדוש ברוך הוא? מה מלחים אותנו? נעשה ונשמע, זה מה שמלחים אותנו אל הקדוש ברוך הוא. עם אלה פני הדברים, הבנו מה זה קורבן התמיד. הבנו מה קורבן התמיד מציל מן האויבים. הבנו מה קורבן התמיד. אומר אותו זקן, קודמן שהעבודה קיימת, אם העבודה קיימת, ממילא, אתה לא תוכל לפגוע בהם. למה? כי יש להם קורבן התמיד. עם אלה פני הדברים נוכל להבין. חמישה דברים הראו את אבותינו בהר סיני. מה קרה בהר סיני? ב-17 בתמוז. חמישה דברים. אומרת התורה, ב-17 בתמוז נשתברו הלוחות. ב-17 בתמוז בוטל התמיד. ב-17 בתמוז נכנסו בתוך החומה, נפרצה החומה. מה כתוב פה? על פי דברנו טוב מאוד. ב-17 בתמוז נשתברו הלוחות, שהלוחות היו חלק ממים הדר סיני. מים הדר סיני היה חלק מהקדה. נשתברו הלוחות, שהלוחות האלה מה הם היו? הלוחות היו 10 הדיברות ששמענו במעמד הר סיני, שאמרנו נעשה ונשמע. מה היה התוצאה מזה? איפה זה התחיל? זה התחיל בעקדס יצחוק. אמר הקדוש ברוך הוא, עקדס יצחוק, אני אקח את ההר, אני אשים אותו בהר סיני. את אותו הר המוריה אני אשים בהר סיני. לקח הקדוש ברוך הוא את ההר ושם בהר סיני. עליו ניתנה תורה, עליו קיבלנו לוחות. לאחר מכן ב-17 בתמוז קיבלנו את הלוחות. איפה ההמשך של מעמד הר סיני?
ההמשך של מעמד הר סיני, איפה נמצא? בקורבן התמיד. קורבן התמיד זה המשך העשויה בהר סיני, זה ההמשך של הר סיני. מה קרה? כשפסק התמיד ואין כבר מה שיגן על עם ישראל, אז מה קרה? נפרצה החומה. למה נפרצה החומה? כי אין מה שיגן על עם ישראל. אם אין מה שיגן על עם ישראל, לכן נפרצה החומה. אם אין לפני הדברים, רבותיי, אפשר עוד להאריך בזה הרבה, אפשר להאריך בזה הרבה, בגלל שזה קשור לעוד כמה מהלכים. זה קשור, אולי נזכיר את זה רק במבט אחד, אין לנו את הזמן. מתי מתחילים לאסוף את הכסף לקורבן התמיד? באיזה יום בשנה אוספים את הכסף? באחד באדר משמיעים על השקלים. זה היום שבו אוספים את הכסף עבור קורבן התמיד. כשם שמנכנס עד ממעטים בשמחה, כך מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. למה שנכנס אב ממעטים בשמחה? כי אב פסקה נחרב בית המקדש. כבר ב-17 בתמוז כבר לא הקריבו קורבנות. פסק התמיד. אבל בית המקדש נחרב בחודש אב. כבר לא היה אפשרות להקריב. אז פסקה עבודה, אבל עדיין לא נחרב. בחודש אב פסקה עבודה, כבר אין קורבן תמיד. כשם שמי שנכנס אב מרבים בשמחה, למה? כי כל אחד מביא מחצית השקל לקורבן התמיד, כולם מאוחדים, את הכבש האחד תעשה בבוקר, קר, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. מרבים בשמחה, כי כל אחד נותן את המחצית השקל. בחודש אב הכל פסק, ואז מתחיל האבלות שלנו. עם אלף בני הדברים, רבותיי, אפשר לדבר הרבה. השבוע נפל דבר בישראל, היא רצון שכל הרצון של אותם אנשים שרוצים לשרוף את התורה, ושרף הפוסטמוס את התורה, רוצים לפגוע בתמצית הדם ותמצית הנפש של עם ישראל בתורה הקדושה. הם חושבים שאם יקחו חיילים חרדים לצבא הם ינצחו. אומר המלאך ליהושע, אמש ביטלתם תלמיד של בן 40, היום ביטלתם תלמוד תורה. הוא שואל אותו, על מה באת? אומר לו, באתי על ביטול תורה, על תומידו לובה. מה מגן עלינו? מגן עלינו דבר אחד, לנו תוי רוצי ולונו מוישה מוירושו. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, אתה מבקש שיהיה להם רואה? מה יהיה רואה? תגיד להם שיקריבו קורבנות. אם אין קורבנות, ישו נשאל מפור עם ספוסינו. אומר המלאך, אם אין תורה, אין מה שיגן עליכם. קורבונת, שניהם נחשבים כלחמי. קורבן תמיד נחשב כלחמי. אומרת התורה במסכת חגיגה, לכו לחמו בלחמי, זה תלמוד בבלי. רוצים לעקור, לתת לנו קצבה. עם זה ינצחו את איראן, עם זה ינצחו את כל האויבים, עם זה את מוחמד מורסי וכל החולרות שאיתו ביחד. עם מה? עם בחורים מישיבת בריסק. הם מי ינצחו אותם? זה שהוגים בתורה, לומדי התורה, שממיתים את עצמם באוהלה של תורה, במיעוט ממון ובמיעוט שינה, בזה מקדישים את עצמם ללימוד תורה. את זה רוצים לעקור? מי? רוצים לגעת בציפור הנפש של עם ישראל. באה הפרשה שלנו ואומרת, אתה רוצה להעמיד מנהיג אשר יצא לפניהם, אשר יבוא לפניהם. הדרך היחידה זה לנו, זה לימוד תורה. ב-17 בתמוז בשבוע הזה, ששרף הפוסטמוס את התורה, הוא לקח את התורה שכתב עזרא הסופר, ואת הספר תורה הזה הוא ניסה לשרוף. הספר תורה היחיד שהיה מוגה על ידי עזרא הסופר. מה שנשאר לנו, אין לנו קיום בארץ הזאת, אלא בזכות התורה. את זה רוצים לחקור מאיתנו. לא אנחנו נציגי המדברים, לא איתנו מדברים. גדולי התורה יורו לנו את אשר נעשה. אבל אין ספק, אם הורו לנו מרנן ורבנן, שהתפקיד שלנו בעת הזאת להוסיף בלימוד התורה, רוצים לגעת בציפור של הנפש ללימוד תורה, אז מה התפקיד שלנו? כששרף הפוסטמוס את התורה, פגע בציפור הנפש באותו שבוע, רוצים לשרוף לנו את התורה הקדושה. היום לא תהיה, מעולם לא היה ולעולם לא תהיה. מובטחנו על ידי הקדוש ברוך הוא, כי לא תמוש התורה הזאת מפיך. כך הבטיח לנו צור העולמים, וכך יהיה הדבר של משיח. אנחנו כולנו נתחזק בעניין של אמירת קורבנות. רבותיי, אם קורבנות מגינים עלינו, שנדע, תפילת שחרית לא מתחילה בהודו. תפילת שחרית מתחילה בקורבנות, מה טוב הוא עליך.
יש קורבן תמיד, ויש קורבן, כל הקורבנות יש שם. לצערנו בדורות שלנו, זה נעשה מדלגים חלק מהחומש, חלק מהסידורים, אתה יכול לעקור את זה. יש מקומות מסוימים שאתה יכול להשאיר ישר באז ישיר. ישיר ישר בקיבה סוס פרו, אתה יכול להתחיל, ואתה מסיים באלה ברכב ואלה בסוסים. התפילה מתחילה בסדר מסוים, יש סדר של קורבנות. התפקיד שלנו תפילת שחרית עם קורבנות, ותפילת ערבית מנחה עם קורבנות, לפתוח בקורבנות, תמיד של שחר, תמיד של בן ארבעים. מה זה מזכיר? זה מזכיר את עם ישראל שקיבל תורה. אומר המלך למלכה, גדיה או כבש, אומרת המלכה, אמרה בספוסי, הכבש הוא בשפתיים, כוחנו בפה, כוחנו באמירת קורבנות, כוחנו בלימוד תורה, יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה השתה לביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן. רבי חנן בן עקש אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפיכך בעלם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חופץ למען צדקו, עדי תורה וידיר.